היי שוב, שלום לטל ארגמן, שדרנית בכאן גמל וכאן 88, ובאת לתת מניסיונך וידיעתך הרבה בריאקשן שאנחנו עושים לפולין. איזה כיף להיות כאן. קוראים להם טוליה, והבנות קוראים להן... לאחת מהן קוראים טוליה. אחת מהן קוראים טוליה, מאוד לא מקורי. לקרוא ללהקה. זה לא פייר, את חושבת שיש שם קרבות אגו? נורא מעניין אותי למה דווקא זה על שמה, וגם אני הייתי רוצה שננחש מי זה טוליה, כשנצפה בזה. באמת שזה... אז לפני שאנחנו מתחילות, נעשה קצת רקע על פולין בתחרות. הם הצטרפו בשנת 94, וגם מיקום השיא שלהם, הוא היה בשנת 94, מקום שני. אולי הפעם יצא להם יותר? אולי. בהצלחה, טוליה, אנחנו מאוד מחכות לראות מה הכנת לנו. כבר אוהב את המיקס של הקולות. הן קצת גותיות, כן. כן, בינתיים. זה לא בחורה. זה חזק. כן. את זוכרת שהיה פעם צמד בנות שקראו להם טאטו? כן. נורא מזכירה אותי. מזכיר לך? כן. אגב, השיר הזה יצא כבר כסינגל בדיסק שלהם. זאת אומרת, זה לא שיר שנכתב במיוחד לתחרות. זה אחלה שיר. זה באמת אחלה שיר. בהשוואה לשירים האחרים ששמענו, שרובם לא כל כך קליטים השנה ודי קודרים, זה שינוי מאוד מרענן. כן. הבגדים המסורתיים האלה, וואו. כבר שם יש איזה שיר קליט. זאת אומרת, יש לו... זה ממש מדבק, הפליסי הזה. איזה חמודות הן! כן, כן. הלוק שלהן הורס. אבל בא לי שזה יהיה צבעוני, זה שחור לבן. נכון, גם לי זה יציק מאוד. נכון? ממש. איזה מרענן זה שיר שיש בו משהו קצת קליט באורוויזיון הזה. כולם כאלה קודרים. נכון. תראה, הקליפ קודר. כן. אבל תראי איך הם לבושות והזרים, אני מתה שזה יהיה צבעוני. כן, נכון. נכון שזה קצת צבחני, אבל יש להם מיקס מאוד טוב של קולות. זה משהו שזוכרים כזה. כן. תשמעי, זה משאיר אפקט גם שזה בשחור לבן. למה כולם בואים בהם? כן. כי זה מוזר. תראי איזה בנות צעירות, איך הן לבושות ואיך הן שרות. כן, הן נראות כמו מריונטות. אני אוהבת את זה דווקא. כי כשאת רואה את זה, הדבר הראשון שאת אומרת לעצמך זה צבע ומסיבוש קטנה כזאת, אבל לא. נכון. וכולם בוהים בהם, וזה מאוד מוזר. איך הן זזות ביחד? אוי, הנה, הזקנים התעוררו. איך זה אנגלית? יפות. כן. אולי אין גרמו לשריפה שהייתה? אני אוהבת את זה. כן, ממש פמיניסטי. מה זה? שם הם הופיעו? כן, כנראה לא נשאר זכר מהמקום. מלא אש בסוף. אוקיי, טוליה. אש האהבה. הקליפ אמנם בשחור לבן, אבל אני מתארת לעצמי שההופעה גם תהיה קצת יותר צבעונית. אוי, אנחנו לא חשבנו מי זו טוליה. האם זו הגבוהה הבלונדינית? הנמוכה הבלונדינית? הנמוכה הבלונדינית לדעתי. כן? ויש שם עוד שתיים. מי את חושבת? האמת שזאת נראית לי קצת טוליה. גם, נכון. נכון, יש לה מבט סמכותי. עכשיו, אם את מובילה את הלהקה וללהקה קוראים על שמך, צריך להיות לך מבט קצת סמכותי. אני חושבת שזאת טוליה. חמודות, תקשיבו. אהבנו, נכון? כן, אני אהבתי את השיר הזה. אהבתי גם. הוא נשאר. תראי שהוא יישאר איתך עכשיו. The Fire of Love, קוראים לזה. פליסיה. חמוד. מה היינו מצפות לראות על הבמה טל? הייתי רוצה את הלוק הזה. כן. זה חובה. אל תוותרו על הטרדישנל. קשה לי לדמיין רק גדנים מאחורה. כן, לא, הן תופסות גם מספיק את הבמה. כן. משהו עם אש. זהו, בטוח יהיה אש. פיצוצים. בבקשה תעשו את זה צבעוני. כאילו, זה שיר כזה כיף, אפשר גם לרקוד עליו, נכון? היית עושה לו איזה מיקס יפה כזה? כן, הוא דורש מיקס. כמה גולגולים את נותנת לפולין?
ארבעה גולגולים. כמה את? אני מנסה מאוד לא להשוות את זה לאחרים, ולתת לפני עצמו, אבל נראה לי גם ארבעה גולגולים. ארבע צמות. וואו. נכון, ארבע צמות. למרות שפה ארבע צמות זה בדיוק חצי להקה. אתן נדירות וחמודות, ותודה רבה לכם. ואנחנו, תודה רבה טל. את יכולה לקרוא לי טוליה ארגמן. טוליה ארגמן. ותודה רבה לכם שצפיתם. טוליה החמודות, אנחנו נראה אתכן כאן במאי, ועד אז.